עוד, הנה, זה נצלם רק לב. חבר'ה, היינו אכן שטות. ראינו איפה התפרנסו, שטו, מים, אכלו. אמרנו על, דרך אגב, התחלתי, הפסקתי שם עם אוליפן, ניתן לו את הכבוד, לא יהודי. אבל, הגיעה מכאן תנתנה חשובה מאין כמותה, שאפילו הסתובב בקרב יהודי רומניה, ואמר להם לעלות לארץ ישראל. אנחנו בבית ספר לומדים, ומה אומרים? מבשרי הציונות, אה? דתיים לעומת חילונים, פינסקר, אחד העם, יש לנו את הרצל וכולי, יש לנו הרב שכה, אז אמר לי מוישר, הרב פיפה, שהוא לא בא, שכולם בלום דברים, הלאה? לא משנה. אבל מצד שני, הגיע לא יהודי בכלל, מסתובב ברומניה, מביא כספים, מגיע לזמרים, עדיין לא זיכרון יעקב, שתבינו את העוצמה של הבחור הזה שגילה פה את המקום, בגלל הדעת התדה, ו... אפילו לפני שהברון אדמונד רוטשילד הגיע, חבר'ה, כשזכרון יעקב זה לא הברון מההתחלה. היו כמה חודשים שבכלל לא עוזרו, הוא לא הכיר אותם, לא שום דבר. ואז, למי פונים? ללורנס אוליפן. הוא גר במושבה הגרמנית, היה כאן סבב חיונים, שהמושבה הגרמנית, אחד הבתים שלא גרים בו, ליד בית העם, ליד ממש בחלק... לא, חיפה. לא משנה, הייתה תקופה מסוימת שהברון התחיל לעזור להם, הוא נפגע מזה וכולי, אבל הוא נתן פה עזרה יפה, הוא גם מתעסק בארכיאולוגיה, הסתובב, נפתלי הרצינברג, חבר ההמנון שלנו היה, כאילו היה העוזר של גם המשפחה, לפעמים הוא עזר יותר לאישה מאשר לגבר, כן, אני שאירה לבד, מה לעשות? למרות שאנחנו בבית כנסת, אבל דרכו שהיא לא עולה. אבל בכל מקרה, אליסיה קראו לה. וככה וככה. עכשיו תקשיבו. בבית הכנסת, בבית הכנסת של אום אל-קנאטיר של הקשתות. עכשיו זה אחד מבתי הכנסת המפוארים ביותר. ואני אגיד למה. כי ככל שאתם רואים בתי כנסת, גליליים ומשנה בתלמוד הם נמצאים בצורה של חס. נכון? גם בקצרים שני נכנסים, גם תקנצו. וציפור, בכל מקום, תראו את אותו סגנון, גדול יותר, קטן יותר, אבל זה הסגנון. מתפללים לכיוון. לא! למה? אם אני בטוקיו, המערבה, תלוי איפה אני נמצא. אם אני נמצא עכשיו פה ברמת הגולן, זה דרומה. חבר'ה, זה דרומה. איציק, זה דרומה שלנו. זה חלק בעניין. ויש מקומות שבהתחלה, בשנים הראשונות, בדורות הראשונים, לא משקל חשוב לזה. בציפור יש שם בית כנסת גדול ורציני והוא מושפע מהגויים, מה שנקרא אומנות, ההלניסטית נקרא לזה ככה, מתפללים מערבה. למה מערבה לים? לים דווקא. כי כאילו, אומר כזוהר, כי יש כל מיני פסוקים כאלה רוחניים, קבליסטיים של חכת תפוחים קדישים וכל מיני דברים של כאילו ללכת לכיוון הזה, שמה יותר זך, יותר קרוב. לאט לאט, חבר'ה, זה תהליכים אצלנו, כמו שהתפילה התגבשה, המנהגים התגבשו. יש דברים, למשל, נגיד ניסים בים המלח, והיה להם עניין עם... כאילו, יש כל מיני דברים, לא מתאים להם. כל אחד והשיפור שלו. אז כאן, דרומה. ולא רק שהתפללו פה, כנראה שהייתה קומקומה השנייה לנשים, לא תמיד היה. לפעמים כן, לפעמים לא. בבית המקדש זה היה מעורב. מעורב, נכון. אבל זה כבר התחיל, לא ידוע לנו כל כך, לא דיברו על זה. לפעמים אתה יודעת, יש איזה פלוקטות בגמרא יותר, ואמרו שמעמידים כל מיני מצבים, לא מדברים על זה. אבל בהרבה מקומות יודעים שהקומה השנייה שהייתה עזרה, שחילקו לשניים. ההיכלית הזאת...